שומע, ראית את המזלג? מה אתה עושה? החשמל מקצר. ואיך המזלג פותר את זה? אני שולף ככה את החשמל הבעייתי. אתה מודע לזה שמתכת מוליכה חשמל, כן? לא, באמת. למה נראה לך לקחתי מזלג? אתה תתחשמל אם לא תיזהר עם זה. די, חלאס. הורס לי את המזלג! את לא מבינה בכלל בחשמל. מה נראה לך, שהקצרים ייפסקו מעצמם? אם לא תתקעי משהו בבן זונה, תסלחי לי על השפה, הוא פשוט ימשיך לקצר. אתה לא מבין שזה מסוכן? וזה שזה מקצר ככה זה לא מסוכן? תגידי, את יודעת בכלל כמה שריפות יש בשנה בגלל חשמל שמקצר? לא, נכון? אוקיי, אבל למה דווקא עם המזלג? יש לנו ארגז כלים שלם בארון, למה שלא תיקח מבריג? אני לא מבין, היו לך תוכניות למזלג הזה? את זוכרת בכלל פעם אחרונה שהשתמשנו במזלג? זה שאנחנו לא משתמשים במזלג, זה לא אומר שאתה יכול לתקוע אותו בשקע. למה הפתרון שלך כל פעם זה לאכול עם המזלג? מה? לא, כי כל פעם שצצה בעיה, את מתחילה עם המזלג שלך, ולא להכניס אותו לאסלה, ולא לנקות איתו את המזגן, ולא לגרד איתו את הגב, ורק לאכול איתו. תגידי, את לא בטלגרם? נראה לך שמישהו אי פעם אכל עם המזלג הזה? נראה לך שסבא שלי, עליו השלום, אכל כמו מארי אנטואנט? בשכונה הזאת אוכלים עם הידיים. עם הידיים! אנשים מתחילים להביא לילדים שלהם סכו"ם, ואחר כך מתפלאים שהילד בן 9 יודע מה זה קרבונרה. אז תעשו טובה וצאו לנו מהצלחת. תודה. נו, המזלג אצלו? אתה והמזלג שלך. תסתכל. תראה מה קרה בגללך. מה עוד צריך לקרות כדי שתבין? רק בגלל שאתה צריך לחמם את האוכל, אנחנו נותנים לחשמל להשתולל פה בדירה. אם לא היית מבזבז את המזלג על הפסטה המחורבנת שלך, כבר מזמן היה לנו מזלג לכל שקע. אבל לא! מבחינתך שהדירה תישרף, העיקר שאתה תאכל בנוחות עם המזלג שלך, נכון? ולמה? למה דווקא המזלג הזה? מה עם זה? ומה עם גברת מזלגי? ומה עם מר אמזלג, לא, בואו נאכל עם 5 מזלגות בכל ארוחה, זה בטוח יפתור את הבעיות עם החשמל, אתה יודע, גם אני חשבתי שאפשר לאכול מרק עם מזלג. אבל אחרי מה שקרה, נגמר הבית זונות. המזלגות לשקעים, הפרחים לאגרטל. אין יותר להכין סלט ניסואז. צריך לתקוף את השקע במזלג. צריך להוציא משם את החשמל בכל הכוח. ולא אכפת לי אם המג'י מיקס יישרף, אוקיי? תסתכל איפה אתה חי. תסתכל איפה אתה חי. גם ככה אף אחד מהבניין לא מבין אותנו.
לזוז ימינה